אמא, תראי. אמא. אתה מתקרב מדי. תתרחק טיפה. אוי, נופל. אוי, נופל. אמא, אני צחקתי מספיק? כן. אוי, אוי. ככה זה בסדר. כן. מתי תצלמי? עכשיו. אבא, הקטע שלנו שוש. צילמת אותי? סוס את רוצה? צילמת אותי? רוצה סוס? איך אני עשיתי? בוא נרשב עליי. אמא, איך אני עשיתי? יפה מאוד. קודם בדקנו אותך. אתם רוצים סוס נקי? כן. אתם לא אוהבים סוס מלוכלך? לא. אתה מסתיר את הכל בשערות שלך. רגע. דיו. גם אתה רוצה, יוסף? הנה אומר. נו, שב גם כן, תעלה לסוס. עלית? עומר, תתקרב קדימה. עומר, תתקרב קדימה. אתה יושב, יאבי? תתקדם קדימה, יאבי. אני לא יכול. אתה לא יכול, אין לך מקום שם? היא נעלמה לי. אוי, איפה היא? נופלת. אוי. אמא, את ראית את אלה? בדרים מפה. את הידיים. יש לי שחרחורת. אלה זוזי. די. אין לי כוח. יש לי סחרחורת. עכשיו איתי. די, אין לי כוח, כואב לי ראש. וואי. אוי. אבא. מי זאת? וואי. זה לי זה אמא שלך? עוד פעם. תגיד שלום לאמא. אתה נוראית. שלום. מה אתה אומר? שלום. שלום.